יאללה ירון, סע. Bam-bam.
טוב, ואיך אני שמח שלא דילגנו עליו. אוי, נכון? זה חמדי, סינגל קורונה. וואי, נכון שהוא טוב? באתי בראשון, לאט. באתי בראשון, לאט. אני אזיק לך, תביא. זה לא ירון, זה לא ירון. הנה, הנה הוא בא, הנה הוא בא. הוא, אני מנסה. מה קרה לירון? לא, תמצא קצת לדודי. אני לא מסוגל עליו. בוא, ירון, בוא תמצא. בוא, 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 שייך לנוח. בוא, בוא, שייך המים, אני יש לך. נוח, תכן. תגע לי בו ביצים תוך כדי. יופי. אוי, איזה נעים. יאי, יאי, יאי. תגע לי בו ביצים תוך כדי. יופי.